זכרון יעקב הצליחה לשמור על צביונה כמושבה שקטה ותיירותית, אלא שתוכניות בנייה חדשות מאיימות להפר את האווירה הפסטורלית. כל הפרטים בכתבתו של אלפי שאולי. מהפכת הנדלן שהפכה מושבות לערים הצליחה איכשהו לדלג על זכרון יעקב. מרבית הבתים כאן עדיין צמודי קרקע. אנחנו מאוד אוהבים את הקטע הזה של בין יישוב כפרי לבין יישוב עירוני. בהתחלה זה היה לאט לאט, טיפין טיפין, והבנייה לא הייתה צפופה מדי ולא הייתה גבוהה מדי. אבל המגמה הזו משתנה לאיתה. לאט לאט היא הולכת ונהיית יותר ויותר עירונית. החשש כמובן זה שכמו שנבנו בשנים האחרונות שכונות בפרברים של זיכרון, כך יימשך התהליך הזה, ושוב, המושבה תאבד מהאופי שלה. הלל אלקין עלה לישראל מארצות הברית לפני יותר מ-40 שנה. תדלקנו בתחנה פה לרגלי זיכרון. החלטנו לעלות לאות המקום, גם אני וגם אשתי לא הכרנו אותה. והתאהבנו בה, אמרת ראשון. כיום הוא בעיקר חושש מעתיד לבוא. חלומות זה שם, בנוי ומתפתח. כן. אחריו? אחריו קצת שמאלה אתה רואה את היקב. כן. ושמאלה מאחורי היקב יש שטח ירוק. יש גבעה ירוקה שעומדים להקים שם שכונה שכבר מתוכננת בשם זיכרונה. אוקיי. מאוד חושדים שכל הדרך הפנימית היא בעצם ליצור גישה נוחה מאוד לקבלנים. אבל אין לנו הוכחות. לאחרונה התבשרו התושבים על הרחבת תשתיות ברחוב המגינים. אנחנו מאוד חוששים שהרחבת רחוב המגינים היפה כאן... זה הרחוב. שזה ייצור עילה וגם אפשרות לפתח את כל השטח הירוק מתחתנו. לפי התוכניות, שביל האפר הצער יהפוך לציר תנועה מרכזי ורחב. התושבים כבר מבינים, המושבה תאבד עוד קצת מצביונה הירוק. מטרה לנו לא ברורה לחלוטין, משום שא' לא משתפים את הציבור במטרה הסופית. וב' לפי מיטב הבנתנו, התוכניות שכן נמצאות לפנינו, זה סך הכל יסיט את התנועה ממרכז המושבה, קצת הלאה, אבל עדיין למרכז המושבה. ראש המועצה, לפחות בינתיים, מסרב להתייחס. התושבים יודעים שכוחם במאבק מוגבל, למרות זאת ינסו להציל ולו במעט את מה שנשאר מהמושבה של פעם.